טיבי, פרץ, איגי בור ובן ארוש. זאת הרביעייה בתוך הרחבה, וזה הולך פנימה! איזה שער של רדי! אם תרצו, איזה שער של הפול העדר! איפה השואר של הפועל עמד? 1-0 לצהובים! הפול העדר עדיין לא הגיע לבלומפיל. תשמע, זה לא כל כך טוב להפועל תל אביב שהוא עדיין לא הגיע לבלומפיל, כי המשחק כבר התחיל. בוא נראה שוב. איפה השוער עומד? איפה השוער עומד? היום ונורא מבחינת הדל. תשמע, הגדולה של רדי, אתה יודע מה, אני אפילו לא יודע אם זה הגדולה של רדי, כי אני, הייתה לי שנייה שחשבתי שהוא רואה את זה, והוא פשוט תופס אותו מחוץ לשער.